שבוע טוב לכם, אזרחי ישראל. הערב אני שמח לבשר לכם בשורה גדולה. ישראל נמצאת במוקד של פרויקט בינלאומי חסר תקדים, פרויקט שיחבר תשתיות בין אסיה לאירופה. החיבור הזה יגשים חזון רב שנים, שישנה את פני המזרח התיכון, את פניה של ישראל, והוא גם ישפיע על העולם כולו. החזון הזה מתחיל בהודו, עובר דרך איחוד האמירויות, ערב הסעודית, ירדן, ישראל, ומגיע לאירופה. אני מברך על ההודעה שנמסרה היום על ידי ארצות הברית, הודו, ערב הסעודית, האיחוד האירופי, איחוד האמירויות, וכן צרפת, איטליה וגרמניה. הם הודיעו על השקתו של מיזם פורץ דרך לפיתוח מסדרון כלכלי מהודו דרך המזרח התיכון לאירופה. ואני שמח לבשר לכם, אזרחי ישראל, שהמדינה שלנו, מדינת ישראל, תהווה צומת מרכזי במסדרון הכלכלי הזה. מסילות הרכבת שלנו ונמלי הים שלנו יפתחו שער חדש מהודו דרך המזרח התיכון ועד לאירופה, וגם בחזרה, מאירופה להודו, דרך ירדן, ערב הסעודית ואיחוד האמירויות הערביות. אני מבקש להודות לנשיא ארצות הברית, ג'ו ביידן, ולממשלו, על המאמץ הרב שהביא אותנו להודעה ההיסטורית היום. לפני מספר חודשים ארצות הברית פנתה אלינו בעניין הגשמת ההזדמנות ההיסטורית הזאת. ומאז היא ניהלה מגעים דיפלומטיים נמרצים כדי להביא לפריצת הדרך של היום. החזון שלה מעצב מחדש את פני אזורנו ומאפשר להפוך חלום למציאות. המיזם לכלול צלילת מסילות רכבת, הנחת צינורות מימן, זאת האנרגיה של העתיד, הנחת סיבי תקשורת אופטיים, הנחת קווי חשמל ועוד תשתיות. מדינת ישראל תרתום את כל היכולות שלה, את כל הניסיון שלה, במלוא התנופה והמחויבות למימוש פרויקט שיתוף פעולה שהוא הגדול ביותר בהיסטוריה שלנו. כל משרדי הממשלה יונחו על ידי להירתם להגשמת החזון הזה. אני הטלתי על המטה לביטחון לאומי במשרדי לרכז את עבודת המטה הלאומית וגם לתאם תיאום הדוק עם ארצות הברית ומדינות אחרות כדי שהחזון הזה יהפוך למציאות בהקדם האפשרי. היום הזה הוא יום בשורה לכל אזרחי ישראל, בשורה שמובילה אותנו לעבר עידן חדש של השתלבות ושיתוף פעולה אזורי ועולמי, ייחודי וחסר תקדים. יחד נעשה ויחד נצליח.